גוד מורנינג. בוקר טוב. בוקר טוב. ושוב אנחנו באולגה. כן, חזרנו. חזרנו ליהנות קצת. הים לא כל כך מתאים, אבל אנחנו באנו גם ליהנות. שטוח פלטה. ושטוח פלטה. כנרת. שילנו יום נעים. שמן, מים, שיש. יאללה, בהצלחה. בהצלחה. ביי. דדה צריך קייק. תראה את החוויה, אני דורך בסלעים שדרכתי עליהם לפני 55 שנה, 40 שנה בערך. שהייתי בן 20 בערך. יאללה, בהצלחה! בהצלחה! איזה קטע אם יוצא בורי? אה? איזה קטע אם יוצא בורי? סוג של בורי שהוא אוכל בשר. אבל לא, לא בעונה הזאת. זה נובמבר, אוקטובר. הופה, נגע לי. כן? כן, דברים משהו קטן. זה לא קטן פה, זה קטן קטן. אתה אוכל? או. מתגמרי מהיר. טוב, אחרי שעה של סריקות, ניסיונות, ותהיות, הגענו למסקנה שצריך לעשות שינוי. פה אין חיר היום. נמשיך הלאה, מקווה שיהיה מוצלח. שלום. שלום שלום, שינינו מיקום? שינינו מיקום, yeah. ים שקט מאוד. נכון, תנאים קשים. עכשיו אנחנו מתחילים לדוג במקום חדש. כן, הגענו פה לנחל, אנחנו... מקווה שיהיה הצלחה. בואו, ימושתי, מה שיבוא יבוא. מה שיש. שיהיה בהצלחה. בהצלחה. זה בובי קטן של צטר? הופה! הופה! איזה בורי יפה, דדה. יום, קטנים מצוף. קטנים מצוף. אתה מתפטר מהקטנים. כן, שמתי לב. תזרוק מולך ישר 90 על כך שצרוק פרנטינה. אבל יכול לבוא פתאום איזה אחד גדול. מה? יכול לבוא איזה אחד גדול. משהו יפה, דדה, משהו יפה. לא, היה עוד אחד. לא! טלוויזיה, אבל תקשיב, היה בורי. דדה! אתה מאמין לי שהיה בורי אחד גדול? היה בורי גדול. היה בורי גדול ועכשיו טלוויזיה. אה? טלוויזיה, אבל היה לקיר את השנייה בורי גדול שברח. כן, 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 אני יודע. מה זה גדול? 4-300.
איזה אכילה יפה, נגד הזרם. אופה. רגע, בוא נראה מה זה, עוד לא זיהיתי מה זה. זה אפילו לא מרמיר, דדה, מה זה? צ'יפור הקטנה. צ'יפור הקטנה. כן. טוב. צ'יפור הקטנה. הביתה. לא רוצה! מה פתאום? מה פתאום? תליל אותו. לא גנוב. כן. כאילו הוא גנוב בראש, אבל לא גנוב בדייק. אליפות. בתיק? דדה הולך לאכול אותך סביצ'ה, סביצ'ה. איזה מפלצת, אני הולך הביתה, פרשתי בסי. מה, גמר לי את כל הפיתיון. זה ממש מיני מיני, מיני הביתה. הופה! בורי יפה, דדה! בורי יפה! תראה אותו! וואי, בורי ממש יפה! יפה מאוד! קטנצ'יק. טוב אמיגו, סיימנו את הדייג. היה נחמד היום, היה נחמד. מה זה נחמד? הפקנו את המיטב, הפקנו את המיטב. הים היה פלטה לגמרי. תוך שעה הבנו שזה לא זה, באנו פה לנחל, קצת בורים,
שתי טלוויזיות, צ'יפורה אחת קטנה, לא דגים גדולים, אבל שיחקנו קצת, היה כיף, היה כיף. עכשיו ניסע הביתה, לפני זה נראה לכם את השלל. אלו הדגים שיצאו, לורים נחמדים, לא בומבות, אבל אחלה דייק שבעולם. ניצול מיטבי של היום. עד הסרטון הבא, אדיוס.